היקום הוא אינסופי, ויש בו מיליארדי גלקסיות, כמו גלקסיית שביל החלב שבה אנחנו נמצאים. בתוך גלקסיית שביל החלב יש מיליוני מערכות שמש, דומות מאוד למערכת השמש שלנו. בעצם, כל כוכב שאתם רואים בשמיים הוא שמש שכמעט תמיד מסתובבים סביב הכוכבי הלכת. אבל מכל המספר העצום של כוכבי הלכת הקיימים, יש רק כוכב לכת אחד יחיד ומיוחד. כוכב לכת אחד יוצא דופן. המדבר הצחיח, הנערות השוצפים, ההרים המושלגים, המערות המסתוריות והאוקיינוסים העמוקים, היופי של הטבע והנופים בכדור הארץ הם לא מה שמייחדים אותו. מה שמייחד את כדור הארץ הוא החיים. נכון להיום, ידוע לנו על חיים רק בכדור הארץ, והחיים הפכו את כדור הארץ למקום קסום. מיליוני זנים שונים שחולקים איתנו את העולם ויוצרים מקום מדהים ומופלא. אבל אילו מאפיינים משותפים לכל היצורים החיים? ישנם שישה מאפייני חיים. נשימה. כל אחד מהיצורים החיים, צמחים ובעלי חיים, זקוק לחמצן. הנשימה מתבצעת כל הזמן, גם ביום, גם בלילה. ישנם בעלי חיים שקולטים את החמצן מהאוויר בעזרת הריאות, וישנם בעלי חיים שקולטים חמצן שמומס במים בעזרת הזימים או בספיגה ישירה לגוף. בתהליך הנשימה מופקת האנרגיה שהגוף צריך. רבייה. כל היצורים החיים מתרבים. זו יכולת חשובה שמבטיחה את המשך קיום החיים בכדור הארץ. ישנם כמה סוגי רבייה. הטלת ביצים, השרצה, המלטה ולידה. גדילה והתפתחות. כל יצור חי שיוצא לאוויר העולם הוא שונה מבעל החיים הבוגר. במהלך החיים הגוף גדל ומתפתח. ישנם בעלי חיים שבהם הצאצאים די דומים להוריהם, וישנם בעלי חיים שאצלהם הצאצאים שונים מאוד מהבוגרים. זה נפוץ בעיקר אצל חרקים, שחלקם עובר תהליך של גלגול. כולנו מכירים את הסיפור על הזחל הרעב שהפך לפרפר מדהים. זו דוגמה לגלגול חיים. הזנה והפרשה. כל היצורים החיים זקוקים למזון. המזון נדרש לגוף כדי לגדול ולייצר אנרגיה. התפריט התנונתי של בעלי חיים שונים יכול להיות שונה מאוד, ונהוג לחלק את בעלי החיים לשלוש קבוצות. צמחוניים, שאוכלים מזון שמקורו בצמחים. טורפים, שניזונים מבשר של בעלי חיים אחרים. ואוכלי קול, שניזונים גם מבשר של בעלי חיים אחרים וגם מצמחים. שאריות המזון מופרשות חוצה מהגוף. תנועה. כל היצורים החיים נעים. בעלי חיים שונים נעים בצורות שונות. ישנם בעלי חיים שהולכים, רצים, קופצים, מטפסים, זוחלים, עפים או שוחים. המאפיין האחרון הוא תקשורת עם הסביבה. כל היצורים החיים מקיימים תקשורת עם הסביבה. יש כמה דרכים עיקריות לקיום תקשורת בקרב בעלי חיים. קולות שונים ושונים, החל משאגתו של האריה ועד ציוץ הציפורים. ריחות, צבעים, תנועה של הגוף ומגע. יצורים חיים חייבים לקיים את כל מאפייני החיים. ועכשיו, אחרי שגיליתם עד כמה כדור הארץ שלנו יחיד, מיוחד ומופלא, תעזרו לנו לשמור עליו ועל כל היצורים החיים שחיים בו.